פעם ראשונה בחיי שיש לי חתימה של ציור אותנטי. יפה. באיזה רגע העלית את ערך ה... יש לי מה להוריש לילדיי. מתי התחלת לצייר? באיזה גיל? מגיל 3 התחלתי לקשקש. התחלתי לעבוד עם האצבע, לא ידעתי שיש מכחולים. עם האצבע, עם צבעים, התחלתי לעבוד. לצייר. אני הייתי בוכה אם זה לא יוצא לי. היה לשכן צייר מרגשיסקי, הוא למד כבר באקדמיה, בא לחופש והתחיל לצייר, ואני ראיתי מרחוק, הוא מצייר, אז רסתי כבר לראות מה שהוא עושה. הוא ראה ילד, מסתכל, אז הוא התחיל להגיד, אתה רוצה ללמוד? אז תלמד. נתן לי את המכחולים שלו, ולך עם מים, נתן לי מים ותרחוץ אותם. אוי, הייתי רוחץ, משתדל לעשות טוב, ובינתיים הייתי רואה איך שהוא מצייר. אז כל יום באתי, הוא היה בחופש, והוא צייר, צייר. פעם אחת זה אני זוכר כמו שעכשיו. היה שם במאי יהודי עם שרות, עם אף ארוך, עם שרות ארוכים, כמו אישה. הוא צייר אותו. אני באתי, הסתכלתי, הסתכלתי, אז אמר, ילד, הוא כבר ידע איך שקוראים לי, משה, תיקח נייר, תיקח חיפרון. אז לקחתי והתחלתי לרשום, ככה רשמתי, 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 וזה יצא לי. ובא פסל אחד ידוע, אחר כך הוא היה מאוד ידוע, קושובה. אז הוא הסתכל, איך שעשיתי, אומר לצייר, אומר, תראה, הוא עשה יותר טוב מה שאתה עשית.